קיללת פינסק. קיללת פינסק. המקור לקיללת פינסק. עבודה של יורם על השואה, על הטרגדיה שפקדה את משפחת המוצא של אמי, כאשר בדיכוטומיה גורלית שני שלישים ממנה עלו לארץ מפולין באמצע שנות ה-20 של המאה הקודמת, ובכך קבעו את גורלם לחיים, בעוד השליש הנותר שנשאר בפינסק מצא עצמו בהמשך לחוד בסיטואציה שסיומה השמדה. לא היה לו שום סיכוי מול הפולש הנאצי. דודיה של אמי, אבנר וישראל חבטיוק, קבורים עם בני משפחותיהם באחד מבורות ההריגה בפינסק. קיללת פינסק.